שבת שלום, פרשת ויגש. הפרשה השמחה, הפרשה של המפגש של יוסף עם האחים שלו, של יוסף עם אביו. יש פה נקודה מוזרה. כשיעקב מתוודה אל אחיו, הוא שואל לאחים שלו, העוד אבי חי? מה מקום לשאלה הזאת? לא, סיפרו לו עכשיו, שאם בנימין לא יחזור, אביו ימות. אם כן, מה הוא שואל להם, העוד אבי חי? והתשובה היא, כי יש חיים ויש חיים. יש פה תוכחה קשה לאחים שלו. אחי, כל מה שעשיתם לאבא, העוד אבי חי. ואז אנחנו נבין שאחר כך בפרשה, כשיעקב פוגש את יוסף, ותחי רוח יעקב אביהם, כי יש חיים ויש חיים. כי החיים של יעקב היו חיים נוראים כל השנים האלו. אלו הבנים שלו מכרו את אחד הבנים, מכרו את יוסף. זה מה שהם עשו, והם חיים, ממשיכים לחיות ביחד כאילו לא קרה. חיים באיזשהו שקר נוראי, שבוודאי מורגש בתת מוכר, שבוודאי מורגש בתת הכרה במשפחה הזאת. ולכן יוסף שואל, עוד אבי חי. אמרנו שזה פרשה שמחה, אבל באמת זו פרשה עצובה. למה זו פרשה עצובה? כי הנה, החלום של הקמת בית יהודי, מדינה יהודית בארץ ישראל, נימוג. כל המשפחה מגיעה למצרים. אז נכון שבהתחלה אומרים, לגור בנו, לגור, זמני. אבל זה לא ככה שהתורה מעידה בסוף הפרשה. וישב ישראל בארץ מצרים, בארץ גושן, ויחזו בה. ויחזו בה, התחברו למצרים. אם כן, הפרשה הזו, פרשה אולי שמחה של פגישת המשפחה, אבל עצובה. כי כאילו החלום של הקמת הזהות היהודית, הישות היהודית בארץ ישראל, נגוז. אבל שלושת המילים האחרונות של הפרשה הם התקווה. ויבחו וירבו מאוד. ואז יבוא הזמן שהמצרים יכירו אותם. וכעם גדול ועצום נוכל לחזור לארץ ישראל ולהקים שם את מדינת היהודים. שבת שלום לכולם.